נאורו, מדינת אי קטנטנה באוקיינוס השקט, נראית במבט ראשון כמו גן עדן. חופים אקזוטיים, סלעים וצמחייה ירוקה. כעת היא מצטרפת למדינות שהודיעו כי הן מכירות בירושלים, בירת ישראל. מבחינתם ירושלים היא פחות או יותר בגן עדן, וזה חלום של אנשים רבים להגיע כאן לישראל. ההכרזה באה בעקבות פעילות של ראש הממשלה נתניהו ושר החוץ ישראל כץ בסיוע קונסול הכבוד של נאורו בישראל, דוד בן בסט. השלושה שוחחו בעת האחרונה על הנושא עם שגרירת נאורו באום. הלחץ עבד ובאמצע החודש היא התקנה כי הנשיא ברון וואקה, שביקר כאן לפני כשנתיים, הורה לה להודיע על הצעד. So far so good and we can't complain. It's just all exciting. נאורו היא מהמדינות המתוירות פחות והמדינה היחידה בעולם בלי עיר בירה. שטחה 21 קילומטר רבוע בערך כמו קרמיאל וחיים בה כ-13,000 תושבים בלבד. רובם בני הדת הנוצרית. ב-1968 זכתה בעצמאות מבריטניה, ניו זילנד ואוסטרליה, אך היא תלויה בהם גם היום. האנשים הם מסבירי פנים, אנשים נחמדים, חביבים, מאוד דתיים, מאוד אדוקים. יום ראשון בבוקר הוא יום שמוקדש לכנסייה. במשך השנים נהנו תושבי נאורו מהכנסה גבוהה מקריאת משאבי הטבע באי, אך בעשורים האחרונים נקלעה המדינה למשבר כלכלי חמור ונאלצה לקבל סיוע מאוסטרליה, ובתמורה היא הקימה באי מחנה מעצר לפליטים ומאגרים. There's a damning new report on the treatment of asylum seekers, especially children, at Australia's offshore detention center on the Pacific island of Nauru. Documents leaked to the Guardian newspaper highlight 2,000 cases, including reports of assault, sexual abuse, and child abuse. היום בירך שר החוץ ישראל כץ על החלטתה של ממשלת נאורו וצייץ בטוויטר כי זהו מהלך נוסף שמבשיל ונושא פירות. לאחר ההכרה ההיסטורית של הנשיא טראמפ בירושלים, מדינות נוספות עושות את הצעד החשוב הזה. Sede de Honduras en Israel. La Secretaría de Relaciones Exteriores a la Comunidad Nacional e Internacional informa. Desde 2014 y antes, el presidente de la República, Juan Orlando Hernández, lidera el movimiento gradual y consistente hacia Jerusalén. בשבוע הבא יגיע נשיא הונדורס חואן אורלנדו הרננדס לביקור בישראל, ובמהלכו יחנוך משרד כלכלי דיפלומטי בירושלים. הוא אף עשוי להכיר בה בירת ישראל. אחרי שארצות הברית וגואטמלה כבר הכירו בירושלים בירת ישראל, במישור הדיפלומטי נמשכים המאמצים לגרום לעוד מדינות ללכת בעקבותיהן. אך בינתיים נראה שבאיחוד האירופי ובמדינות אחרות מעדיפים להמשיך ולשמור על הסטטוס קוו. אמנם הצעד של נאורו הוא הישג, אך בכל זאת מדובר במדינה כמעט חסרת השפעה ברמה העולמית. בסך הכל טיפה בים הדיפלומטי.